ביהדות נהוג לומר שהבורא והמעציל זה אותו דבר. ואנחנו רוצים קצת להבחין ביניהם, כי הבורא, מושג בורא, נגזר מהמשמעות שהוא עשה מכלום משהו. כלום. מה זה כלום? שום דבר. מה זה שום דבר? שאין שם חומר, אין שם כלום. לא היה יקום, פתאום הוא ברא יקום. מכלום. לא היה גלקסיות, פתאום הוא ברא גלקסיות. מכלום. ואנחנו רוצים לעמוד על הנקודה הזאת שבפועל אין דבר כזה כלום מוחלט. אפילו החלל בעצמו, אפילו הוא עשוי מחומר. אנחנו נושמים אותו כל הזמן, האוויר. אפילו החלל הוא חומר. גם אם לא היו גלקסיות, עדיין היה משהו. כי אנחנו נמצאים במציאות חומרית, שבה כל דבר חומרי. אפילו אור הוא חומר. איך אני תופס שאור הוא חומר? מסתכל על השמש, היא מסנברת, יחב לי העיניים, כי אור הוא חומר דק. אם אני אקח קוץ ואני אגע בו חלש, לא יחב לי. אבל אם אני אגע חזק, יחב לי. למה? כי מדובר בחומר דק, שהוא חודר לבפנים, זה כואב. אותו דבר באור השמש, מסתכל על השמש, מסנברת, עוצמה חזקה, חודר לעיניים, כואב לי, יש לי איבר שהוא מספיק רגיש להרגיש את החומר הזה שנקרא אור, שהוא חומר דק. אותו דבר קול, אם יבוא מישהו יצעק לי באוזן, יחב לי, למה שוב פעם? מדובר בחומר דק, שאפשר להרגיש אותו באיבר שהוא מספיק רגיש. אז אנחנו נמצאים במציאות שבה כל בריאה היא חומרית, ומכיוון שהכל חומרי, אין דבר כזה כלום. כל דבר מתגשם פה באופן חומרי, במציאות. זו מציאות חומרית. אם היינו אומרים שהבורא נמצא במציאות שהיא לא חומרית, כמו שאנחנו חולמים חלום, יש לנו פה מציאות וירטואלית, חלומית, תראו לכם שיש מציאות שהיא לא חומרית, ששם הבורא יכול להיות. והוא מתכנן, מתכנן, מתכנן מה הוא רוצה לעשות, ואז כשהוא מגיע למסקנה, שולח את הרעיון למי שכן מסוגל להגשים את הרעיון שלו. אז עדיין, גם במצב כזה, אנחנו נצטרך לומר שהמציאות הדמיונית, המציאות החלומית, מתלבשת על מציאות חומרית. כי אין דבר כזה כלום מוחלט, שאין חומר. תמיד חייב להיות חומר. אז על החומר מתלבש התחום הדמיוני. אני יכול לדמיין, ואני חומרי, אבל אין דבר כזה כלום מוחלט, שאין בו כלום. לברוא מכלום, זה פשוט לא אפשרי. לכן אנחנו משתמשים במושג המעצילה שנדבר בה עוד מעט. וזוכרים שדיברנו על האל שנותן לנו רעיונות? אז הוא בורא רעיונות. לא היה רעיון, ופתאום הוא בורא לך אותו. מכלום? מה זה מכלום? אין שם חומרים. בתחום שהוא לא חומרי, שייך המושג בורא. אבל ביהדות בלבלו לנו, אמרו לנו שהבורא ברא את החומר, ברא את הגלקסיות, ברא את היקום, ושם זה כן חומר. לכן בקבלה מדברים על מושג שנקרא מעציל, ומסתבר שיותר נכון להגיד מעצילה. מה זה מעצילה? מדברים על כך שהחלל היא ישות בפני עצמה, והיא מסוגלת להקצות מקום מעצמה שיהיה מוגדר ושמור עבור בריאה מסוימת. איך אני רואה את המהלך הזה שהחלל מגדיר מקום עבורי? תראו לכם עכשיו שהיינו נמצאים בתוך מצב שהחלל יציקה של יעלום. יעלום, הכל פשוט, יעלום. שקוף אמנם, אני יכול לראות, אבל אני לא יכול לזוז, אני אהיה מקובע. לא יכול לזוז. ואז אני לא ירגיש שהחלל מקצה מקום עבורי. אני מקום שמור, תפסתי מקום במקום החלל, וזהו, אני במקום החלל. הוא לא מקצה מקום עבורי, תפסתי מקום, אני במקומו. כדי שנרגיש שהחלל מקצה מקום עבורנו כל הזמן, תבוע בנו יכולת לזוז. ברגע שאני זז, החלל כביכול מפנה מקום עבור התנועה שלי כל הזמן. אני זז מפה לפה, החלל נתן לי גישור מהתנוחה הזאת לתנוחה הזאת, הוא גישר ונתן לי אפשרות לעשות תנועה. אז הוא מקצה מקום עבור הגוף שלי, ואז אני מבין כל הזמן שיש
מאצילה. אז אם לא היינו רואים עד היום את התחום הזה שהמאצילה מאצילה מעצמה מקום ומאפשרת לי להתפעל בו, לזוז שם, לא הייתי תופס איך היה התחלה. הייתי יכול לשער, אולי, אבל לא היה לי משהו מוכח חושי שפועל עכשיו לדעת ממנו מה היה בראשית. אבל ברגע שאני מבין, הרוח מפנה לך מקום שהוא יהיה במיוחד בשבילך. הזמן בורא לנו אפשרויות, והמאצילה מאפשרת לנו לעשות את האפשרויות האלה. היא נותנת לנו מקום לחשוב. אני עכשיו פה מקום. אם היה ריק, אם זה וקום, מתפוצץ. אז זה קצת שינוי בתפיסה, להבין שאם המאצילה לא הייתה נותנת לי מקום להיות פה עכשיו, אם היה וקום בתוכי אני הייתי מתכווץ, הייתי מתפוצץ. לא הייתי מחזיק מעמד. למה? כי הרוח, האוויר כאן בעולם, החלל, החלל מקצה לי מקום להתפעל בו. היא נותנת לי מקום לחשוב, מקום לדבר, מקום להתפתח, מקום לגדול, מקום לזוז, מקום לזרוע זרעים באדמה וכן על זה הדרך לעשות כל פעולה שלי. המאצילה מבחינה מסוימת בורט אותי כל רגע מחדש. זאת אומרת, היא נותנת לי מקום להיות בו, שאני לא אהיה בוואקום מתפוצץ. היא בורט אותי כל רגע מחדש, ממשיכה אותי, שאני אמשיך להתקיים, שאני אמשיך לחשוב, שאני אמשיך להתפתח, שאני אוכל לזוז, כשאני זז, שעד שלי לא תישבר. המאצילה בורט אותי כל רגע מחדש, גם היום. הבנו? ולכן קל לי להבין שגם ההתחלה הראשית, יכול להיות התחלה דרך מאצילה, שמאצילה מעצמה מקום ובורט כל צורה שמתחשק לה. כלומר, המהלך הזה שהיא בורט אותי כל רגע מחדש, הוא ממשיך עד היום. ולכן, ברור לי שגם ההתחלה שהיא התחילה לפני שנולדתי, ברגע שהיו הראשונים, האנשים הראשונים, העצים הראשונים, החיות הראשונים, מאיפה הם צצו? הם נבראו על ידי מאצילה שהצילה להם מקום. הם נאצלים בעצם. במקום להגיד נבראים, אנחנו אומרים נאצלים. הרעיון נברא, ואחר כך המאצילה הגישימה את הרעיון, זה כבר נקרא ההצלה. זה הכל בזכות המאצילה. למה אנחנו אומרים שהמאצילה היא נקבה ולא מאציל? מכיוון שהיכולת לקחת חומר דק, אוויר זה חומר דק, הוא עובר בחורים מאוד מאוד קטנים. מים זה חומר דק, גם הוא עובר בחורים מאוד קטנים. היכולת לקחת חומר דק כמו נוזל, כמו שקורה בנקבות, כשהן מתעברות, הן מתעברות מחומר נוזלי, חומר דק, והן מגשימות אותו להיות חומר מגושם וגס יותר. זאת אומרת, הנקבה מסוגלת להגשים, לעשות פעולה שחומר דק יהיה גס יותר, יהיה מורכב יותר, בעל צורה, בעל יכולות, בעל גודל גדול יותר. וזה בדיוק מה שאנחנו מייחסים למאצילה. היא לוקחת את האוויר שהוא חומר דק, ואם האצילה מקום, האצילה מקום לפחות בהתחלה, האצילה מקום מעצמה מקום מוגדר, זה כוכב לכת, כדור הארץ. ובפנים יש רוח, והרוח יכולה להקצות מקום לנאצלים מעולם הרוח. המים יכולים להקצות מקום, יכולות, אני הייתי אומר מים יכולות, יכולות להקצות מקום בעולם המים, והאדמה יכולה להקצות מקום בעולם האדמה. יש תולעים שממש מטיילות בתוך האדמה, כמו שאני נושם אוויר וכמו שדגים נושמים מים דרך הפה, תולעים מכניסות אדמה, אני ראיתי את זה, ופולטות אדמה, מכניסות אדמה לפה, מוציאות אדמה מהצד השני, לפעמים מוציאות מאותו צד, הן ממש נושמות את האדמה, כי האדמה מקצה להם מקום להתפעל שם, הם בנויים לזה. אני מקווה שהנושא הזה מספיק ברור. האל שלי שבורא לי רעיונות נקרא אל, האל של המאצילה שבורא לה רעיונות הוא נקרא בורא. הבנו? יש הבדל בין הבורא שברא רעיונות למאצילה, לבין הבורא שבורא לי רעיונות והוא האל. אז אנחנו אומרים יש מאצילה. למה? כי אני חייב לשאול איך התחילה ההתחלה. כשאני רואה חיות נולדות מאחד לשני, מאחד לשנייה, איך נגיד את זה? יש פה תמיד ממשיכים לדורותם דומים. ואז אתה שואל מי קדם
לראשונים מכל סוג. ושם אתה מבין שיש מאצילה. היא ממש כמו נקבות, יש לה מקום מוגדר שמסוגל להפוך חומר דק לחומר גס, כמו שלנקבות יש להם רחם, אז כדור הארץ, כוכב לכת, זה המקום של המאצילה, ושם היא מסוגלת להמיר אוויר שהוא חומר דק, להגשים אותו לחומר מגושם יותר, גדול יותר, גס יותר, במקום האוויר. היא גם ככה ממלאה את הכל, החלל ממלא את הכל. אז היא פשוט מקצה צורה מעצמה, ונותנת לה אז לסיכום, הבנו שלא יכול להיות מציאות בלי חלל, נפח לפחות. חלל שמכיל נפח ריק, זה המינימום שמוכרח להיות במציאות הזאת. לא יכול להיות מציאות בלי החלל הזה. לחלל קראנו מאצילה, ולמקור הרעיונות של המאצילה קראנו בורא. אז לקחנו את המושג בורא והפרטנו אותו. חילקנו אותו לשתי חלקים, חלק שבורא מכלום, בתחום של רעיונות, הוא בורא רעיון בתחום לא חומרי, ואחר כך יש לו יכולת להגשים את הרעיונות שלו דרך אותה מאצילה, דרך החלל עצמו. החלל יכולה להגשים את הרעיונות של הבורא בצורה חומרית. ואמרנו שכיוון שהיא מגשימה בצורה חומרית, ראו לה תואר נקבה. אז יש בורא זכר, מאצילה נקבה, והמאצילה נמצאת מכוח עצמה. זאת אומרת, אין מציאות בלי חלל לא יכול להיות. זה המינימום האפשרי. החלל לא צריך מישהו שיברא אותו. זה מה שהתכוונתי להגיד. זה מה שיש לי להגיד לגבי בורא, אל ומאצילה. אני מקווה שעכשיו התחום הזה קצת יותר ברור. אם אתם אוהבים לקבל חשיבה חושית, איך אנחנו תופסים דברים דרך החושים שלנו, זה נקרא קבלה חושית, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה עושה לנו שמח. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!